צהריים טובים וברוכים הבאים לסמינר מרכז הידע ומחקר הלאומי בתחום היערכות למצבי חירום. שמי דבר שמואלי, אני ראש המרכז, ובעצם הפגישה שלנו היום נועדה לפתוח בדיוק את הדיון בנושא ניהול מצבי חירום בישראל לקראת דוקטרינה ישראלית במסגרת רגולטורית כוללת. עכשיו, למרות העובדה שכמדינה עברנו מספר רב של מצבי חירום, רובם קשורים לאירועי ביטחון לאומי, אין לנו דוקטרינה מוצקה ומסגרת חקיקתית ורגולטורית מקיפה העוסקת בהיערכות לקראת מצבי חירום, טיפול והפחתה במצבי חירום והתאוששות מהם. ויותר מזה, החקיקה שכן קיימת בספרי החוקים רחוקה מלשקף את המציאות, ויוצרת פער מסוכן בין החוק בספר ולבין חוק בפעולה. אז המחקר הזו עוסק בסוגיה זה, ובסמינר היום החוקרים יפרטו בקצרה את הממצאים. עם זאת, מטרת העל שלנו היא לספק מסגרת ולפתוח דיון ותהליך שלפיהם בעלי עניין ומקבלי החלטות יכלו לגשר על הפערים אלה ביעילות ובאופן מיטבי. המחקר בוצע על ידי פרופסור אלי סלצברגר ודוקטור רוברט נויפלד. אלי סלצברגר הוא פרופסור מן המניין בפקולטה למשפטים באוניברסיטת חיפה, ראש מרכז מנרווה לשלטון החוק במצבי קיצון, וראש קבוצת המשפטים במרכז הידע במחקר הלאומי בתחום היערכות למצבי חירום. תחומי המחקר וההוראה שלו הם תורת משפט, ניתוח כלכלי של המשפט, אתיקה משפטית, סייבר ספייס ובית משפט עליון. פרופסור זולצברגר היה חבר בהנהלת האגודה לזכויות האזרח בישראל, חבר במועצה הציבורית של המכון הישראלי לדמוקרטיה והוועדה לרפורמה בזכויות מבצעים בישראל. דוקטור רוברט נויפלד הוא עמית מחקר במרכז מנרווה לחקר שלטון החוק במצבי קיצון וחוקר במרכז הידע והמחקר הלאומי. תחומי המחקר העיקריים של דוקטור נויפלד הם משפט בינלאומי פומבי, בדגש על דיני הלחימה, דיני חירום ומשפט צבאי. רוברט שירת בשורה של תפקידים בפרקליטות הצבאית ובנציב קבילות החיילים, ובכלל זה שימש כמפקד בית ספר למשפט צבאי, כיועץ משפטי לחיל אוויר, יועץ משפטי לאגף המודיעין, היועץ המשפטי לאגף הטכנולוגיה ולוגיסטיקה, ראש ענף האופרטיבי במחלקת הדין הבינלאומי, כפרקליט צבאי, גם פיקח על הייעוץ המשפטי בפיקוד העורף, בחיל הים ובזרוע היבשה. אלי ורוברט, הבמה שלכם. תודה רבה, דבורה, על האינטרודקשן המאוד נדיב הזה, ותודה לכולכם שבאתם. אני יודע שחלק, עבור חלק מכם, זה יהיה בעצם הופעה חוזרת, כי הצגנו את המחקר בזמן עריכתו כמה פעמים, ואנחנו נבקש א' לקצר, כי אנחנו רוצים באמת לשמוע אתכם. נייר העמדה שכתבנו נמצא, וכל אחד יכול לעיין ולקרוא אותו. ואנחנו גם נתמקד הפעם, אני אעבור בקצרה על המצב החוקי הקיים, המצב בשטח הקיים, על קצת השוואה למדינות אחרות, אבל אנחנו נתמקד הפעם בניתוח הכשלים ובעיקר בהצעת מודל לאימוץ. אחרי נייר העמדה, כוונתנו היא לכתוב הצעת חוק, יש לנו גם אינפוט מאוד חשוב של הצעת החוק המקורית של החז שנמצא איתנו, וכמובן שהמשוב שלכם הוא מאוד מאוד חשוב. אני אפתח בהקלטה קטנה, שאחד הרעיונות ששימשו בסיס לממצאים שלנו, שנערכה, הרעיון נערך בפברואר 2020, ממש
עם פתיחת, קצת לפני. יש עכשיו את הסיפור בעולם. אתה רואה שמשרד הבריאות עושה, אתה פונה למשרד הבריאות, מקבל ממנו משהו, אני אומר, אני רשות, מחר זה מגיע לישראל. מה מצפים ממני לעשות? מה אני צריך לעשות? לא, יש זה, אני בכלל לא אמור להנחות אותך. זה משרד הבריאות. אז אני פונה, אני לא מנחה לשיטות. אז אני פונה לפיקוד העורף ולרחל, שהם אמורים להיות לצורך העניין מבחינתי, אז גם הם אומרים, תשמע, לא, אין להם כלום שהם יכולים לתת לך, כאילו, אין פה איזה תהליך שמישהו אומר, בוא נחשוב, בוא נעשה משהו, נסתכל על כל המשק כולו כמכלול, מה קורה אם מחר תהיה קורונה במדינת ישראל, שני מקרי קורונה, לצורך העניין יודיעו לעובדים במדינת ישראל כמו ש... יש בסין, לא באים עכשיו לעבודה. מישהו ניתח את המשמעויות של הדברים האלה, מי כן יגיע לעבודה, מי לא יגיע לעבודה, מה יעבוד, מה לא יעבוד, מה צריך, לדוגמה, אם החליטו שצריך מיגון אישי, מסכות או משהו כזה, לאף רשות אין מסכות כזו, כאלה לזה, גם אין להשיג את זה היום במדינה. הפאף האלה, לדוגמה, זה סתם זה משהו קטן שאתה מנסה ככה לדוק ב... לשוט, אני אומר, במים, כי הוא מחפש את ה... לאיזה כיוון ללכת. אין לך מישהו שבא ואומר לך, באמת, בוא נשב, בוא נחשוב, יש רשות מקומית עכשיו שהיא, בסוף מול התושבים, מי שצריך להתמודד זה הרשות. היא הגורם שצריך, שיודע לעבוד הכי טוב מול התושבים. בסדר? אוקיי, טוב. אז זה קטע מאחד הרעיונות שהיו הבסיס למחקר הזה, שנערך כאמור בפברואר 20, עם ראש אגף, בעירייה, ראש אגף חירום בעירייה גדולה, והוא מדגים את בעיות המקרו של ניהול החירום במדינת ישראל, שרוברט יתייחס אליהם אחר כך בצורה יותר מעמיקה, גם בהקשר של הקורונה. אז המחקר שלנו התבסס, כפי שאמרנו, על רעיונות מאוד מקיפים עם בכירים במגזר החירום, גם הממשלתי וגם המקומי וגם הלא ממשלתי, על דוחות מבקר המדינה וחומרים אחרים, ועל מחקר השוואתי של אקסטנסיבי של כ-8 מדינות. אלה פחות או יותר האנשים שראיינו במסגרת המחקר, אז כפי שאתם רואים הם בהחלט מהבחירים בתחום החירום, ואנחנו גם חייבים לציין שאנשים שראיינו היו מאוד מאוד פתוחים איתנו, שהכשלים עליהם הצביעו היה הסכמה מאוד גדולה, אבל על הפתרונות היו מחלוקות, והפתרונות שהוצאו על ידי המרואיינים השונים מאוד תואמים את מסלולם האישי או המוסד ממנו הם באו, ולכן אני חושב שחייבים להסתכל על כל הסוגיה הזאת באופן יותר עקרוני, לא פרסונלי ולא פוליטי, וזה הכוונה שלנו. אני חושב אבל שכתוצאה מהרעיונות האלה, הגיבוש של העקרונות המנחים לניתוח ולפתרון המוצע, הם בעצם מתיחת קו בין ההסכמות שהיו ברעיונות האלה. אז אני אתחיל אולי בקצרה, וכך אנחנו שנינו משפטנים, רוברט ואני, לכן המסגרת המשפטית כל כך חשובה לנו, ואני יודע שחלקכם אין אנשי מעשה, אבל אני חושב שהמסגרת המשפטית היא מאוד חשובה, כי כפי שאמרה דבור, המסגרת המשפטית היא מייצגת דוקטרינה, והמסגרת המשפטית יוצרת סמכויות וגם חובות, ובהיעדר מסגרת משפטית ברורה ומקובלת, אז יש בעיות של בריחה מאחריות וכשלים וחוסר תיאום וכל הדברים האחרים שאחר כך רוברט יתייחס אליהם יותר בהרחבה. המסגרת המשפטית מורכבת בעצם משני חלקים. אחד זה החלק החוקתי, ביותר מ-150 ממדינות העולם יש בחוקה מה שנקרא חוקת חירום. חוקת חירום מבינה שבזמן של מצב קיצון או מצב חירום אי אפשר להמשיך את צורת קבלת ההחלטות, צריך לתת יותר סמכויות לרשויות מסוימות, ובאופן נגזר גם לפגוע יותר בזכויות אדם. וחוקת החירום במדינות שונות לובשת צורה ופושטת צורה, אבל אין תקדים לחוקת החירום הישראלית. על הנייר
יש לנו הסדר מצוין, הכנסת יכולה להכריז על מצב חירום לשישה חודשים, מצב חירום יש לממשלה סמכות לחוקק, תקשח, חוקים שלא קיימים במצב שגרה נכנסים לתוקף, ויש ביקורת שיפוטית ואי אפשר לפגוע בזכויות מסוימות גם בשימוש באמצעי החירום האלה. זה על הספר. בפועל, כמו שאנחנו כולנו יודעים, הוכרז מצב חירום במקום המדינה. המצב החירום הזה הוא מצב חירום תמידי, אין אף מדינה כזאת בעולם. המדינות הקרובות ביותר לנו זה סוריה ומצרים, שיש בהם מצב חירום כ-30 שנה. מצב החירום הזה מתמשך, והוא יצר את הצורך ליצור מצבי חירום נוספים, לאחרונה בחוק הקורונה. וכל המסגרת הזאת היא מסגרת מאוד לא תקינה, גם לא מבחינה דמוקרטית וגם לא מבחינה אופרטיבית, אבל זה הדבר הקטן מבין שני הדברים שאנחנו רוצים להתייחס אליהם. הדבר הגדול הוא חקיקת חירום. חקיקת חירום שיוצרת מוסדות שמטפלים בחירום, וכמו שאמרתי, נותנת להם סמכויות, מטילה עליהם חובות, ומטפלת גם בשלב ההכנה וההפחות לסיכונים, גם בניהול מצבי החירום וגם בהבראה. חוק כזה גנרי אין לנו. או מי שישלח לספר החוקים, ימצא שבעצם יש חוק כזה. חוק הגה. חוק הגה מ-1951, שנחקק על פי המודל הבריטי, הוא עדיין בתוקף, הוא עדיין מעודכן מדי פעם, לאחרונה ב-2011. כן? מוקם שירות התגוננות אזרחי שיארגן ונהל את ההתגוננות האזרחית במדינה. ואולי הקשישים שבינינו זוכרים, שבאמת בשנות ה-60, 50 וה-60, היו חיילי הגה לובשים בחקי, שהסתובבו, בדקו מקלטים, עזרו להכין שקי חול וכו' וכו' וכו'. הגה קיים על ספר החוקים, עד היום הזה, וגם כמו שאמרתי, כמו שאתם רואים, הוספו להגה סמכויות, וצורת מינוי וכו' וכו' וכו'. זה בספר החוקים. מי זה הגה בעצם? הגה זה למעשה פיקוד העורף. ראש הגה שממונה כאן, כמו שאתם רואים, שר על ביטחון, על פי המלצת הרמטכ"ל, ימנה קצין בצבא ההגנה לישראל לנהל ראש הגה. שר הביטחון ממנה את מפקד פיקוד העורף לראש הגה, ולכן לפיקוד העורף יש סמכויות מסוימות שאין ליחידות אחרות בצבא. אז זה החוק עלי ספר. וכאמור, עד בעצם שנות ה-90, אחרי קום המדינה, אירועי החירום שהיו בעיקר אירועים ביטחוניים, מלחמות לא היו בעורף, וההסדר הזה היה הסדר יציב וסביר. אגב, הוא לא התייחס באופן ישיר, חוק אגב לא מתייחס באופן ישיר לאירועי קיצון או אסונות שלא נובעים מסיכונים ביטחוניים, אסונות טבע או מגפות למשל, אבל כן באופן עקיף, וניתנה סמכות בחוק הגה להגה לטפל גם באירועים שהם לא על רקע ביטחוני. בכל מקרה, המצב השתנה באופן קיצוני בתחילת שנות ה-90, מלחמת המפרץ הראשונה, פתאום טילים נורים למרכזי אוכלוסייה הגדולים, ובעקבות האירוע הזה הוקם פיקוד העורף ב-1992, ולמעשה קיבל את סמכויות הגה. אבל בגלל מצב החירום הקיצוני, גם ב-2002 נוספה בפקודת המשטרה אפשרות להכריז על מצב מיוחד בעורף, או אירוע חירום אזרחי, זה החירום החקיקתי טלאי על טלאי. פיקוד העורף נכשל, אפשר לומר, בתפקידו במלחמת לבנון הראשונה, השנייה, סליחה, שבו נורו מאות טילים לצפון ישראל, ופיקוד העורף לא ידע איך לנהל את האירוע, בעיקר בגלל היעדר קשר עם הקרקע, עם הרשויות המקומיות, עם המקומות שנפגעו. ובעקבות דוח מבקר המדינה, בעקבות המלחמה,
הוקמה רחל, הרשות חירום לאומית, אבל כמו שאמרתי, רחל לא הוקמה בחקיקה, אין חוק, אין לה סמכויות, ולכן מה שקרה לה בהיעדר הגנה חקיקתית היה יכול להיות צפוי, תכף נדבר על זה. הוקמה רחל, רשות חירום לאומית, והיא הוחדה גם עם משק לשעת חירום שהיה קיים מקום המדינה, וכאמור, לא ניתנו לה סמכויות, לא נקבע מי, איך ממנים את ראשיה, איך מקבלים החלטות וכו' וכו' וכו'. בהמשך, מאבקים פוליטיים, שאני אומר קטנוניים, כי דווקא הנושא הזה הוא לא נושא אידיאולוגי כזה של ימין ושמאל, היה אפשר, וזה מה שאנחנו רוצים לחתור אליו, להגיע לאיזושהי הסכמה על פתרון, ולהערכתנו הפוליטית, זה לא שהמצב הפוליטי צריך לסכל אפשרות כזאת. בכל מקרה, מאבקים פוליטיים קטנים הביאו להקמת המשרד להגנת העורף וביטולו ב-2014, ובעקבות ביטולו החלשת רחל ועדת מזרחי וכו' וכו' וכו'. עד שאנחנו מגיעים לפרוץ משבר הקורונה 2020, שמענו בדיוק ערב המשבר איך מתייחס אחד מראשי אגפי החירום של העיריות הגדולות לנושא הזה. הממשלה צריכה להחליט מי ינהל, יתכלל, לא רחל, לא פיקוד העורף, נכנס לתמונה גוף חדש, המועצה לביטחון לאומי או מטה לביטחון לאומי, שקיים על פי חוק, ועל פי חוק הוא גוף שאמור לייעץ לממשלה ולראש הממשלה בענייני יחסי חוץ וביטחון, גוף מייעץ, לא גוף אופרטיבי, אבל זה הגוף שמ-2020 בעצם מתכלל את המאבק במשבר הקורונה, שבעקבות התכלול והעובדה שהסיפור של הקורונה היה הרבה יותר רציני ממה שצפו מראש, גם נכנס פיקוד העורף, גם במובנים מסוימים רחל נכנסה לתמונה. מה שרציתי להראות לכם בסקירה הקצרה הזאת, היא שיש לנו מסגרת חוקית שהיא לא מייצג את המצב בשטח, המצב בשטח הוא לגמרי שונה, ובהיעדר מסגרת חוקית, המצב בשטח הוא מאוד פלואידי, ונתון בעצם לגחמות או מאבקים פוליטיים. ישראל ייחודית, לא רק בעניין של חוק של מצב חירום תמידי, גם בהיעדר חוק עדכני, לטיפול בחירום, אנחנו ערכנו מחקר משווה מאוד מעמיק של 8 מדינות במקומות שונים בעולם, כאלה שיש להם יותר אסונות טבע, יפן, פיליפינים, כאלה שהם קרובים אלינו בשיטת המשפט, ניו זילנד ואנגליה, ולא מצאנו בריטניה, ולא מצאנו אף מדינה שאין לה חוק חירום מקיף, שמטפל גם בהכנה, גם בניהול, גם בהבראה מחירום. הנה למשל הדוגמה של החוק האנגלי, חוק הגה אצלנו היה מבוסס על חוק הגנת העורף האנגלי הישן. ההסדר האנגלי יוצר חוק גנרי לכל מצבי החירום, כל פגיעה ברווחה האנושית הכוללת גם התקפות, כולל טרור של העורף וגם אסונות טבע. במבנה של 3 רמות, רמה מקומית, רמה מחוזית ורמה לאומית. בכל אחת מהרמות האלה החוק יוצר בעצם שילוב של כל הגופים שמטפלים בחירום, גם בריאותיים, גם כיבוי אש, גם משטרה, גם ארגוני חברה אזרחית. וכאמור מכסה גם את שלב ההכנה, גם את שלב הניהול וגם את שלב ההבראה. זה פחות או יותר המבנה הבריטי, אנחנו נדבר אחר כך אולי יותר קצת על הניו זילנדי, שנראה לנו מודל יותר טוב בשבילנו. המבנה הבריטי, גוף ניהול החירום הלאומי יושב תחת הום אופיס, משרד הפנים, והוא כולל כאמור את המקבילה של רחל, זה הקוברה, כשלידה יש ועדת מומחים סטטוטורית, יש רמה מחוזית, regional resilience level, שבה שוב פעם שותפים כל גופי החירום, וניהול החירום ברמה המקומית, אפשר להכריז על
מצב חירום ברמה מקומית, ברמה מחוזית, ברמה לאומית, זה הכל מסודר בצורה מאוד מאוד מפורטת בחוק. לפני שאני אעביר את הבמה לרוברט לדבר על הכשלים אצלנו ועל הפתרון המוצע, אני רק אומר, כן, שעם כל הביקורת שלי על המצב בשטח, כן, זה לא שלא נעשה כלום בתחום החירום. כן. ב-30 שנים האחרונות, ובעיקר מאז הקמת רחל, נכנסנו לאיזה מודוס של תרחיש לאומי, שמובל לידי הממשלה, מאושר על ידי הממשלה, על פיו פועלים. יש החלטות על תרגילים, תרגילי עורף לאומי בנושאים שונים. יש ממונה חירום במשרדי הממשלה, וזה דבר מאוד חשוב, כמו שאתם רואים מהציטטה הזאת של אחד המרואיינים שלנו. יש פעילות, אבל הפעילות הזאת עוד פעם היא לא מאורגנת במסגרת דוקטרינה שמגובה בהסדר רגולטורי וחוקי מתאים. רוברט, הבמה שלך לדבר קצת על הכשלים ועל הפתרון המוצע. תודה רבה. טוב, למעשה, כשבאנו וניסינו למפות, עשינו שני סוגים של מיפויים לכשלים שאנחנו רואים. אגב, למצוא כשלים זה לא בעיה, יש דוחות מבקר במדינה רבים וטובים, ואפשר לראות את התמונה, והיא לא משתנה לאורך השנים בהרבה מאוד היבטים. אבל המיפוי שלנו ערך קודם כל איזושהי הסתכלות נושאית, ולאחר מכן גם איזושהי הסתכלות ארגונית. בנושאית הסתכלנו על סוגי הכשלים, אופי הבעיה, ולאחר מכן גם הסתכלנו מה אומרים, לפחות על השחקנים המרכזיים, אי אפשר להתייחס לכולם, אבל על מה נאמר או מה הבעיות שעולות לגבי השחקנים המרכזיים בתחום העורף. אז בכל מה שקשור להסתכלות הנושאית, אנחנו רואים את זה כך שבעצם שילוב של שני אלמנטים מאוד בסיסיים, מה שאלי אמר, גדר דוקטרינה שהיא שלמה, יש תפיסות, יש מסמכים חשובים, אבל דוקטרינה שלמה היא עדיין חסרה, ואנחנו נרחיב בנושא, ובהיעדר רגולציה ראויה, אנחנו רואים תופעות שהן תופעות מאוד בעייתיות, היעדר תכנון שיטתי, ליקויים במערכים הארגוניים, היעדר חלוקת אחריות ברורה והיעדר תיאום, חוסר ציות וכשלי ניסום, בריחה מאחריות, הרבה מאוד דיברו איתנו על הנושא הזה, היעדר יכולת לממש אחריות, גם אם יש לך אחריות, וגם נמשקים מאוד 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 מורכבים בין הגורמים השונים שמשחקים בזירה. אם נרחיב מהצעת, אז אנחנו פשוט נציג כאן אמירות שהיו לנו מתוך במסגרת הרעיונות, שלדעתי הם די מספרות את הסיפור. אחת האמירות הייתה שאנחנו לא יודעים כמדינה לקחת נושא, ללכת אותו לאורך שנים בראייה רב ארגונית ורב מקצועית. היו ועדות, יש ועדות, ויהיו עוד הרבה ועדות. לצערי לא רק משקף את נושא החירום, אבל זה מאוד מאוד בולט בתחום החירום. אחד הדברים הבסיסיים שצריך להבין לגבי חירום, וזה מופיע גם בספרות האקדמית, זה שהוא מצב רב מערכתי. ויש בזה מתח אינהרנטי, גם עם האופן שבו כל המדינה שלנו בנויה, המשרדים ממשלתיים, יש להם אחריות מקצועית או אחריות, וגם אחריות על תחום מסוים, ומצב חירום הוא מערב את כל התחומים האלה. אז ראייה אינטגרטיבית חסרה לנו, וגם קביעת סדרי עדיפויות כתוצאה מהדבר הזה, גם היא נפגעת. וההבנה הייתה שצריך איזשהו תהליכים לאומיים שהם סדורים, איזושהי צורך בהובלה וביציבות, ומענה שהוא מענה שלא מסתכל רק, אוקיי, אנחנו איך נערכים, או איך מגיבים, אלא את כל התהליך, ממראה מקצה לקצה של איך מצמצמים סיכונים, איך נערכים, איך מנהלים את האירוע, ואיך משתקמים ממנו. ואחד הדברים שבלטו לנו מאוד, היה גם עובדה שיש איזושהי קונספציה ביטחונית, שבעצם כל ההסתכלות לחירום, יש לזה הסבר טוב לאור ההיסטוריה של ישראל, וגם בגלל גם הארגונים שהשתרשו כמאוד חזקים, בתחום הזה, נוצר איזושהי קונספציה שמסתכלת על תחום הביטחון דרך המשקפיים, תחום החירום, דרך המשקפיים של מלחמה. וזה כמובן גם מעצב, גורם לזה שזה הגופים האלה והגורמים האלה שעוסקים בתחום הביטחון,
עדיין מנציחים בצורה, התהליך הוא גורם לזה שממשיכים למצוא את עצמם כגופים שמובילים את תחום החירום. הרגולציה כבר דיברנו, הרגולציה עוד פעם, החוקים לדיבר על זה, הם מתפרסים על הרבה מאוד מקומות, החקיקה הארכאית, ישנה בעיה ספציפית עם החלטות ממשלה, החלטות ממשלה הן לא מחייבות את כל הגורמים שאמורים, שאנחנו רוצים שיהיו בתוך העולם הזה של התמודדות עם מצבי חירום, הרבה מאוד מהן הן גם מלכתחילה איזושהי סוג של פשרה שהובילה לתוצאה הזאת, כולל הקמת רחל, ואנחנו רואים הרבה מאוד פעמים שיש החלטות ממשלה, אבל לא בהכרח מצייתים להם. זה לא, ההבנה שלנו לפחות מתוך זה הייתה, שבכל זאת צריך רגולציה במסגרת הסדרה חקיקה ראשית. התופעה הראשונה, אגב, זו תופעה מאוד מעניינת שראינו, שבהיעדר תפיסה, בהיעדר רגולציה, נוצר מצב שכל תחום החירום מאוד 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 תלוי בפרסונה. עכשיו, בכל מצב, תמיד שיש ארגון, שיש לו מנהל, ויש לו השפעה על איך הארגון עושה את תפקידו, ואיך הוא תופס את תפקידו, אבל בתחום החירום זה קיצוני. כשאנשים מתחלפים, הארגון יכול לשנות לחלוטין את ההתייחסות שלו, בכלל לתפקידו, האם הוא בכלל צריך לעסוק בנושא, ובטח על איזה עומק. זה גם הרבה פעמים משפיע על יחסים בין הארגונים, הם מאוד מושפעים מיחסים אישיים שיש בין אנשים, וכשמתחלף מישהו, או כשיש ממשק לא טוב, המצב הוא מאוד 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 בעייתי. ומה רואים? רואים היעדר תכנון שיטתי, אין יעדים, אין מטרות, אחד האנשים אמר לנו, אין במדינה הזאת חשיבה הוליסטית, יש שליפות ולא רואים את הסוף, או שיש תרגילים, יש בקרה, אבל הם נשארים איפשהו במגירה הרביעית, אין הפקת לקחים מאירועים, אין שמירת, אין שימור ידע, ודוחות נכתבים, יש המלצות, והם לא קוראים, ושום דבר לא קורה להם לגבי זה, וגם תהליכי עבודת מוטה שהם לא טובים, מתקבלות החלטות בלי לערב את השחקנים המרכזיים, או שחקנים שיכולים להיות מאוד מושפעים מתוך הדברים, ואפילו ראינו, במקרים מסוימים, קשה לומר סוג של שחיתות כמעט, מצבים של לובים מסוימים מקדמים הגנות או הכרות, נניח כמפעל חיוני, כי הם לובי, ולא בכך בשום שהמפעל הזה צריך להיות לקבל את ההכרה הזו, אבל באמת ברמה כזו. אנחנו רואים בתופעת הבריחה מאחריות, אנחנו רואים שאנשים חושבים, אנחנו בוא ניתן את זה לצבא הכי טוב, בא מישהו לשנתיים שלוש, לוקח את האחריות וזה עוזר ונוח לנו, לא מצליחים לקדם נהלים בין ארגונים, לפעמים מצליחים, לפעמים לא, אנחנו רואים גם כשלי ציות וביצוע, בהחלטות הממשלה זו דוגמה מאוד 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 יפה לזה, יש החלטות לעשות תהליכים מסוימים, לא תמיד הם מספיק ממומשות, לפעמים אין כלים, זאת אומרת, זה מאוד מאוד בולט בעיקר ביחס לרשות המקומית, שמענו את זה מאנשי הרשויות המקומיות, היא עוד התבטאות שהייתה לנו, מי זה הרשות המקומית הזאת? היא כולם, זה בן אדם שמטילים עליו אחריות, אומרים להם, מטילים עליו משימות, אבל איך הוא עושה את זה? עם המשאבים שאין לו, עם כוח האדם שאין לו, לפעמים גם אין סמכויות לגופים שצריכים שתהיה להם סמכות, גם לאכוף את התהליכים ולממש את הביצוע, נניח, אם רוצים לעשות תהליך היערכות מסוים, באמת לראות שהוא מתקיים, ובמסגרת זו גם משאבים, זה גם סיפור מאוד משמעותי. יחסי גומלין בין שחקנים, זה תופעה מאוד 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 בולטת בתחום החירום, נושא מאוד מאוד רגיש, וזה גם בין גורמים פוליטיים לגורמים פוליטיים, בין גורמים פוליטיים לגורמים בירוקרטיים, ובין גורמים בירוקרטיים לגורמים בירוקרטיים, אנחנו רואים את זה בממשק, שלא תמיד היה מוצלח במיוחד בין פיקוד העורף לבין רחל, המשרד האוצר שיושב על השיבר הכספי כאן,
שר הביטחון מול השר להגנת העורף, במקרה הזה נטען שהשליטה התקציבית של משרד הביטחון לא באמת אפשרה למשרד להגנת העורף בכלל לעשות משהו. גם עיריות, יש עיריות יותר חזקות, יש עיריות יותר חלשות, והממשקים באים לידי ביטוי גם ברמת ההיערכות. אז פעם קודמת שהצגנו את הדברים, הדברים היו עוד לפני, תוך כדי ביצומו של משבר הקורונה, ודיברנו על מה שדיברו איתנו ערב פרוץ המשבר, ואנחנו בינתיים הצטבר לנו דוח מבקר המדינה שעוסק בקורונה, והפלא ופלא אנחנו רואים, הבאנו כאן רק דוגמאות מתוך המסוימות, מתוך המסקנות של המבקר, אנחנו רואים בעצם הרבה מאוד דברים שאנחנו מדברים עליהם, שכפי שבאו לידי ביטוי. כל תהליך קבלת ההחלטות, בעיקר בתחילת הדרך, היה מאוד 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 בעייתי בממשלה. הממשלה לא התכנסה, לא הייתה הסמכה מסודרת, ואם נמשיך הלאה, היה בלבול מי צריך לעשות מה. המל"ל שמצא את עצמו פתאום עוסק בתחום הזה, פתאום נדרש לבצע תפקידים שהם גם תפקידים אופרטיביים וגם תפקידי מטה, ואומר מבקר המדינה שניהול משבר לאומי מצריך הפעלת גוף אופרטיבי יהודי שיוסמך למימוש החלטות הדרג המדיני, והמל"ל מצא את עצמו עושה את הדברים בלי על בסיס המבנה הארגוני שהיה קיים לו, בלי שהוא בעצם נערך, מצא את עצמו במקום שהוא לא תכנן כנראה. וגם משרד הבריאות, עם אותה בעיה שאנחנו חווינו גם כאזרחים, שלא בהכרח היה ערוך אופרטיבית לנהל, ולא בטוח שהוא היה צריך להיות הגורם, אבל זה נושא לדיון, אבל הוא לא היה ערוך בוודאי אופרטיבית לנהל משבר כזה. הבקרה, אומר מבקר המדינה, אם אפשר לחזור שנייה אלי ברשותך, הבקרה הייתה מאוד מאוד רופפת על החלטות ראש הממשלה והממשלה, המל"ל לא הציג את תמונת המצב לגבי יישום ההחלטות, המל"ל לא השלים תהליך הפקת לקחים, עוד פעם דיברנו על הפקת לקחים, בין משבר למשבר לא נעשו, לא, בין המשבר הראשון למשבר השני לא, לא התקיימו דיונים, אבל מבחינתנו הנושאים רק מלמדים על הצורך שיהיו תהליכים סדורים, שבאמת הדברים האלה התקיימו, בין אם זה משבר קורונה, בין אם זה לחימה בין הפסקות האש הם קורות באמת, להפיק לקחים ולהתקדם הלאה, תהליכים של תחקוב, תהליכים של, שאפשר להתפתח מהם. עבודת המטה הייתה לקויה, זה נאמר גם באופן הכללי, בדגש, פה אם דיבר אותו בכיר בעירייה על מה תעשה, מה קורה עם הסוגרים את המשק, מה המשמעויות מבחינת כלכלה, חינוך ורווחה, אז הנה, אומר מבקר המדינה, באמת לא היה דיון בתרחיש הייחוס בנושא הזה, לא הייתה עבודת מוטה סדורה גם במשרד האוצר, וכמובן העיריות שראינו את המתחים האלה בין הציפייה, גם שלהם וגם של הממשלה, שהם יעשו כל מיני דברים לבין המצב האמיתי, כי באמת הם לבנת היסוד, אבל הם צריכים עדיין להכיר לדוגמה את הסמכויות שלהם כדי לתת מענה. אלה הם דוגמאות רק מתוך הדוח הזה, שרק בדגימות לטעמנו את הדברים עליהם דיברנו. כאן אנחנו נרוץ מהר, כי יש לנו בעצם המלצה, ואנחנו חשוב לנו נאמר קצת על הארגונים. אחד הדיונים הגדולים, מי הגוף שאמור וצריך לעסוק, להוביל את הנושא הזה של העורף, איפה הוא צריך, של העורף, סליחה, של החירום, איפה צריך לשבת, וקודם כל בוא נשים יש אמירה בסיסית, בוא נאמר, בוא ניתן, נפקיד כל הדברים בתחום אצל פיקוד העורף בידי צהל, ובאמת צהל הוא גוף שיודע לחיות בחירום, בניגוד אמרו לנו בצדק גופים אזרחיים חיים את השגרה, צהל הוא נער כל תפקידו להערך לחירום, יש לו יכולת לקבל אחריות לקדם דברים, ויש כאלה שיגידו, זה הרע במיוטו, עדיף שניתן את הנושא הזה לצבא, כי הוא הגוף היחידי שיכול לסייע. מצד שני, שראינו אמירות מאוד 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 חשובות, לגבי הצבא, כצבא, מפי אנשים שהגיעו מתוך הצבא, מתוך פיקוד העורף, לרחל ולפעמים למקומות אחרים, שאומרים, צבא לא מבין מה זה מערכת אזרחית, הוא לא יכול להבין ולנתח את כל מכלול השיקולים הכלכליים,
סביבתיים שבעצם כרוכים בהתמודדות עם מצב חירום, הוא יכול כמובן להוביל את הפתע האופרטיבי, לתת את המענה בשטח, אבל עדיין בהסתכלות הכללית, הניהול הכללי, יהיה לו מאוד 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 קשה. היו אמירות עקרוניות, האם זה באמת מקומו של צבא במדינה דמוקרטית, האם צבא צריך להוביל להנחות גופים אזרחיים, זה דבר, תמיד שיש מצב חירום, אז מדינות נשענות על המענה שהצבא יכול לסייע ולתגבר, כי הוא באמת בעל יכולת אופרטיבית, אבל הוא לא הגורם שמוביל בהכרח. רחל היא סיפור שלטעמנו, מבחינתנו יש כמה דברים ללמוד ממנו. רחל קמה ומאוד מאוד נפגעה בעקבות ועדת מזרחי, שבעצם די הקטינה את תפקידה. ועדת מזרחי הייתה ועדה ששר הביטחון קבע לעצמו, והשאלה נשאלת האם רשות החירום הלאומית היא עניין של שר הביטחון. אם רק שר הביטחון צריך, ולא בלי בעצם אוקיי, החלטה ממשלתית, האם מי צריך לקבל החלטות לגבי רשות החירום הלאומית. יש דברים שהם מובנים לגבי רחל, שבכוחים אני מאוד מתקשה ככה אלי, יש דברים שהם מובנים לגבי העדר ברגולציה ובסמכות, אבל השאלה הבסיסית הייתה, וחזרנו אליה כל פעם, האם גוף שיושב במשרד הביטחון, שהוא גוף, בעצם גוף שמסייע לשר הביטחון במימוש אחריותו, האם זה המקום הנכון בכלל לגוף כזה לשבת בו? האם כשבא רחל לתוך משרד הביטחון ומנסה להוביל גופים במשרד הבריאות, משרד האוצר, משרד השיכון, משרד החינוך, האם זה המקום הנכון לגוף כזה לשבת בו? והיו גם פה דיונים לגבי סמכויות ודיונים בין גורמים, זה עוד ציטוט לגבי הממשקים בין שר הביטחון ורחל ופקר, גם שם הדברים היו כנראה מורכבים. המל"ל, דיברנו עליו, הוא קיבל פתאום את הסמכות, הוא יתרונו המרכזי, וזה גם משהו שהוא מאוד מאוד משמעותי, זה המיקום שלו במשרד ראש הממשלה, במין גוף על למעשה, לא כמו כל משרד ממשלתי אחר, והמל"ל מצד שני הוא לא גוף מטה, הוא לא גוף ביצוע, הוא גם מוגבל, ויכול להיות שיהיה גם מוגבל מבחינת הקשב. משרד להגנת העורף, גם עוד פתרון שהיה, הוא נולד מטעמים פוליטיים, וגם נכשר כנראה מטעמים כאלה, אבל עדיין, כשנסים לרדת ולחפש איך גוף כזה מתוך משרד נפרד יוכל להנחות, זה לא מובן מאליו. לבסוף, הגוף המרכזי שהצביעו עליו, שאולי כמה וכמה ועדות שנכון שינהל את תחום, שיהיה אחראי על תחום החירום במדינה, היה המשרד לביטחון פנים, / משטרת ישראל, והיו לזה כמה טיעונים טובים מאוד מאוד בעד, מה שאמרנו לגבי הפרדה בין הצבא לימים מהחוץ ובין תפקידים של רשויות אזרחיות, זה מאוד מאוד משחק לגבי הנושא הזה, מאוד תורם לכאן, המשטרה, כבר כוח פקודת המשטרה גם אחראית על המענה לאירועי חירום אזרחיים, אז ראוי שאולי גם ההיערכות וכל ההסתכלות תהיה גם שם. וגם, בעיקר אנשי משטרה אמרו לנו, המשטרה בהחלט גם בנויה אופרטיבית כדי לתת מענה. מצד שני, היו כל מיני טיעונים נגד זה, כמו שאמרו שהמשרד יכול, יש כאלה שטענו שהמשרד יתקשה, משרד הביטחון פנים יתקשה לתת מענה, העדיפות הארגונית והמשאבית העדיפים שעומדים לצהל היו תפקיד מאוד מאוד משמעותי, אגב בעיקר בדיונים על להזיז את פיקוד העורף מצהל למשרד לביטחון פנים או למשרד להגנת העורף וכדומה, ועוד פעם תמיד נתקלנו באותה בעיה שהיא מלווה אותנו כל הדרך בין החפיפה בין מה התחום האחריות המיניסטריאלית לבין רב תחומיות של תחום החירום. אז עד כאן הכשלים, או ההסתכלות על הכשלנו, על הכשלים, מכאן אמרנו, רגע, בוא נראה, יש הרבה דברים שהם כולם מסכימים איתם. על מה מסכימים? כולם מסכימים שמענה לחירום צריך להינתן לכל השלבים של החירום.
לא תמיד על ידי אותו גוף או אותו דרך, אבל ההסתכלות צריכה לתת מענה, לצמצם את הסיכונים, להיערך, לתת מענה, ולשקם אחר כך את מה שנפגע. החירום הוא עניין רב מערכתי, כמו שאמרנו, אם אפשר לראות שנייה לחזור, וחשוב, ונאמר לנו שצריך, וגם הספרות המחקרית אומרת, שבאמת חשוב להיות שזה יהיה איזושהי ראייה אינטגרטיבית, לא דווקא ניהול מרכזי, אבל ראייה אינטגרטיבית על, על כל מה שקורה בתחום החירום. חשוב מאוד לנצל בתחום החירום את היתרונות היחסיים ולהיות אפקטיביים, ובתחום בעולם בין השגרה לחירום יש את האמירה מאוד מאוד בולטת שאומרת שמה שפועל בשגרה יפעל גם בחירום, ונכון לפעמים לתת מענה בשגרה באופן שכבר מראש צופה את המצב שבו בחירום צריך יהיה לתת למענה. נגיע לזה, ניתן עוד איזושהי דוגמה קטנה ששמענו, וכמובן הנושא של הרגולציה, בדרך כלל כמעט כולם הסכימו שנדרשת רגולציה טובה יותר, שתאגן גם את הדוקטרינה, בעצם גם את התפיסה, את התהליכים, וגם את הסמכויות של גופים שעוסקים בתחום צריכים להביא איתם, משאבים, צריך משאבים, ומומחיות. אז המענה לכל השלבים, דיברנו על כך, הוא בהחלט משהו שצריך להסתכל עליו, כל מענה של מדינה צריך לתת, לבנות את ההסתכלות שלו על תחום החירום, מתוך זה שהוא מסתכל על כל השלבים הרלוונטיים, הלאה, בכל מה שקשור להתעסקות בחירום כגן רב מערכתי, התרגום הזה הציטוט הזה הוא ציטוט מצוין, הוא לא נוגע למשרד ממשלתי, הוא אחד כזה או אחר, הוא נוגע לא רק לרשות המקומית, לא רק לפקודות, לא רק למשטרת ישראל, זה, הוא מולטי-ארגוני, זה האופי הגדול של מצבי חירום, וגם על זה, על הריצוח בריאה אינטגרטיבית, עוד ציטוט של מרואיין, צריך מי ששורא את הרצת בחילות הלאומית, מהפרט, המשפחה, הקהילה, הרשות והרמה הלאומית, חייב להיות רצת, מי ששורא את הכל, על האפקטיביות, עם כל מה שנאמר, ממשאבי בשגרה יעבוד בחירום, המשאבים שעולים, ומקצועיות זה נושא שחייבים לומר עליו עוד מילה, חירום זה מקצוע, זה נאמר לנו, וזה משהו שהוא מאוד מאוד משמעותי, התמקצעות רבת שנים, ולפעמים בנושא הזה, אחד הדברים שנאמרו לנו מהמגזר האזרחי, זה שבעצם גופים שלטוניים, הם היכולת שלהם להבין את המגזר האזרחי היא גם מוגבלת. זאת אומרת, זה גם תחום של מקצועיות שיש לפתח. בואו נעבור, נדלג על המודלים האפשריים ברשותך, כי נקפוץ ישירות למענה המוצע. כשאנחנו הסתכלנו על מה הפתרון שלנו לאירוע הזה, וגם לאור העבודה המחקרית הקודמת שנעשתה בנושא ברמה השוואתית, חשבנו שהמודל הזה שמתייחס לשלושה רבדים של ניו זילנד הוא דוגמה כמודל ייחוס, לא אומרים לאמץ באופן עיוור את המודל הניו זילנדי, כן? אבל המודלים כמו ניו זילנד, שבהם יש הסתכלות מקומית, מרחבית וארצית, הם נכונים. אם נעבור, בוא נסביר את זה, אם נעבור לשקף הבא, צריך להסדיר ולהרחיב את סמכויות הרשות המקומית, כי היא לבנת היסוד, צריך לטעמנו לפחות, לייצר איזושהי מדרגת ניהול אפקטיבית ברמה האזורית, שהיא טובה יותר ממה שגם היום יש רמה אזורית, אבל היא לא מספיק חזקה, ודאי אזורים שהם כמו גוש דן, שבהם או מפרץ חיפה, שבהם רשויות מקומיות, זאת אומרת, אם תדלוף חלילה אמוניה, או שאם פול משהו בגוש דן, הוא לא ישפיע לפי החלוקה של איפה עובר הגבול העירוני. השלכה שלו תהיה אזורית, וצריך יהיה לנייד אזור, כוחות בתוך האזור, ולכן המדרגת הניהול האזורית היא מאוד מאוד משמעותית בעינינו. זו תפיסה יש את יום מועצות חירום, שבעצם כל גופים יושבים בהם ברמה המקומית, המחוזית, לא באופן וולונטרי, כמו שזה קיים הרבה פעמים היום, עיצוב תוכניות ואישור בכל אחד מהמדרגים, הממשק בין הגורם הנושא באחריות האופרטיבית, גם לבין מי שעוסק באחריות המטה, גם הוא צריך להיות מטופל יותר טוב,
ובצד המודל הגיאוגרפי כמובן, צריך גם מודל מוביל מקצועי, שאמון ויודע להבין את הדברים. כל זה צריכים לבוא לידי ביטוי, כמו שאמרנו, 10 פעמים כבר עד עכשיו ברגולציה טובה יותר, ואנחנו חושבים וממליצים אחד הדברים המשמעותיים ביותר, זה שחייבים להקים רשות חירום מרכזית שמובילה את כל תחום החירום, גם על התורה, היא כפופה לממשלה, שהשר ממונה מהממשלה, הוא או ראש הממשלה, או מישהו שר בתוך משרד ראש הממשלה, זה המקום הנכון, כי בסופו של דבר הממשלה היא זאת שמנהלת את המצבים, והמיקום שלו שם, הוא זה שיוכל לתת לו את העוצמה, כשהוא בא בדין ודברים עם גופים, עם גופים אחרים, הוא צריך לידו מטה לאומי לחירום, שיש בו גורמים רלוונטיים, אם תוכל לחזור בבקשה אלי, סמכויות סטטוטוריות בתקציב, אם תוכל ללחוץ בבקשה על, על הקישור, להלן רק על הקישור ב-I, רק אם הייתה רשות כזאת, ככה היינו רואים אותה, עושה חלק מהדברים, אגב, רחל עשתה, לא בצורה, כי אנשים מצוינים שישבו שם, עשו את זה, אבל כשהם הלכו, לא תמיד הם המשיכו לקרות, אבל רשות החירום צריכה, אלי, תוכל לחזור בבקשה, היא צריכה שתהיה, תוביל את תהליך האיכות הלאומי, היא תכין את התוכניות הלאומיות, היא תאפשר לפחות אותן, ואנחנו מדברים כאן גם על שיתוף של הציבור בתוכניות האלה, וגם פיקוח פרלמנטרי על התוכניות האלה, היא נמשיך הלאה, אישור תוכניות אמרנו, הנחיות מקצועיות, זה הגורם שמוציא את האיזו, את ההנחיות המקצועיות הסטנדרטים והנהלים, אגב יש איזו בתהליכים שעוסקים בחירום עולמיים, יש סטנדרטים בינלאומיים וצריך לאמץ אותם, וזה הגורם שאמור להנחות את כל הגורמים. נמשיך הלאה. בקרה, זה שהוא בעייתי אצלנו, הוא מסדיר את התאום, אחד הדברים לדוגמה שאמרו לנו ברשויות מקומיות, זה שאני צריך לעבוד עם מרחבים שונים של המשטרה באזורי, זה תלוי איפה קורה הדבר, החלוקה שהמשטרה או מחבי האש מחלקים את האחריות המרחבית שלהם, היא שונה מאיך שהם מהגבול המוניציפלי שלי, ולכן בתחום המוניציפלי שלי, אני צריך לדבר עם משטרה שנותנת מענה גם במרחב הזה, וגם במרחב אחר, וגם עם תחנת משטרה אחרת פה, בו מחבי אש והם אחרים. התרגילים הלאומיים, זה גם קורה היום יפה, דוח שנתי לממשלה, ובזמן חירום היא באמת הגורם המרכזי שהוא יד ימינה של קצין המטה, אם תרצו, קצין המטה של, של הממשלה בכל מה שקשור לחירום, ומפקח על, על התהליכים, והוא גם זה שנכנס, הוא לא מפסיק את העבודה עם סיום התפקיד, עם סיום המצב החירום, אלא מאותו שלב הוא כבר עוסק, אולי כבר לפני שמצב החירום נגמר, בגיבוש תוכנית ההבראה הלאומית, להביא אותה לממשלה, ואין, אז זה הרשות החירום הלאומית, אנחנו, יש לנו עוד המלצות רבות, אם אפשר לעבור שקף, אבל הפיקוח של הממשלה, הפיקוח הפרלמנטרי והציבורי, הוא סופר חשוב לטעמנו בהקשרים האלה, כאן לדוגמה תפקידי הממשלה, כולל דיון שנתי שמעלם את הדברים האלה, ומאשר את התוכניות הלאומיות, והיא גם זו שמנהלת בסופו של יום, והיא גם שמאשרת, או שלחת את, מאשרת את, את תוכנית השיקום, הכנסת, שגם מפקחת על התוכניות עצמן גם, וגם, כמו שאמרנו, פיקוח ציבורי, כי הציבור הוא גם מעורב, הוא יותר מעורב, ממה שאנחנו חושבים במצבי חירום, גם אחד הדברים שאנחנו אומרים כאן זה חינוך והרחבת תשתית המענה למצבי חירום, הרבה מאוד, קורה מצב חירום, הרבה פעמים הדברים הם מתבצעים בוטום אפ, לא, ולא מלמעלה למטה, המענה הוא בשטח קודם כל, דוגמה, מטרייבר, שיש לנו את הכבוד שהוא איתנו, יזם איזשהו תהליך של הכשרה בכל כיתות י' א', יקבלו הכשרה, ילדי הכיתה, יקבלו הכשרה להתמודד עם מצבי חירום, בעצם אם יקרה משהו, בהיקפים מאוד מאוד גדולים, אי אפשר לסמוך, ואנחנו יודעים את זה, גם יש דוח מבקר המדינה בנושא הזה, על פיקוד העורף שיהיה בכל מקום, בכל בית, בכל, בכל יישוב, והרבה בערים יינתנו על ידי
מי שנמצא בשטח, ואנחנו נכון יהיה להגדיל את התשתית שיכולה לתת את המענה בחירום. המקצועיות, דיברנו על כך, היו גם ביקורות גם על זה, הצורך בשיבוץ באנשים עם מכשרה ראויה, כתנאי לשבץ ותפקוד בתפקידים מסוימים בתחום החירום. תקציב, שהוא גם תקציב משרדי וגם דיון אחד מאוד משמעותי שהיה, והאם לקפות על משרדים ממשלתיים שנתח מסוים מהתקציב שלהם ילך לתחום החירום, לדעתנו צריכה להיות חובה כזו, אבל בנוסף לזה חייב להיות גם תקציב מרכזי, כי הרבה מהפרויקטים הם לא פרויקטים שהם רק במשרד מסוים, הם חוצי ארגונים, וממונה חירום בארגונים הרבה יותר ממה שיש היום, וזה גם במגזר האזרחי, וזהו, עד כאן, תודה. רוברט ואלי, תודה רבה, בוא נפתח את הדיון כרגע.